בכוונה כזאת. אם אתה אומר, מגיע לי כבוד, אתה כאילו אומר לאלוהים, כאילו, וואלה, גם אני מגיע לי כבוד. אה, באמת, מגיע לך כבוד? בוא נבדוק אם אתה מגיע לך הכבוד הזה, ואז מתחיל עכשיו לחקור אותך. מה זה אומר, אתה מציום, אתה מגיע לך כבוד, אנחנו נזלזל לך בכבוד. מה אתה רוצה, נעשה לך הפוך. כל פעם שקורה לבן אדם דבר נגד רצונו, זה בעצם פגיעה בכבוד שלו. זה כאילו המציאות אומרת לך, מה אתה רוצה? אני אעשה לך הפוך. זה כאילו הכי פגיעה בכבוד. אבל למה בעצם פגעו לך בכבוד? כי מישהו קודם נתן לך כבוד. עכשיו, אם אתה רוצה לחסל מישהו בעיקרון, אתה יכול לחסל, אם אתה שונא מישהו, יש לך שתי דרכים איך לפגוע, בדרך אחת לפגוע בו פיזית, אז זה לא חוקי, נכון? דרך שנייה, וגם מה הכי שמה בלפגוע במישהו פיזית? שהסבל שלו חד פעמי, בעיקרון. אם אתה רוצה לפגוע במישהו, תפגע בו נפשית. אבל אתה יכול לפגוע במישהו נפשית, לא, הפוך. זה טוב, זה הפוך. זה חשבת. מה? זה לא חבור. צריך להקשבה יותר מהירה. אם אתה רוצה לפגוע במישהו ואתה רוצה להפוך אותו אומנה לכל החיים ושהוא לא ידע אפילו מאיפה זה בא לו ושהוא לא ידע אפילו שזה אתה שרק אחר כך הוא יבין שזה אתה מה שאתה צריך לעשות זה לתת לו כמה שיותר כבוד תכבד אותו, תכנס אליו בכבוד, הכל אבל תשכנע אותו בתת מודע שמגיע לו הכבוד הזה שמגיע לו שיתייחסו אליו בכבוד נגיד שיש לך ילד דוגמה נגיד ואתה נגיד רוצה שילד שלך יסבול נגיד כל פעם שאתה רואה שהוא נופל, תרוץ, תרים אותו. דוגמה. נגיד שיש לך ילד, נגיד ואתה לא אוהב אותו. נגיד ילד שלך, נגיד שאתה לא אוהב אותו, ואתה נגיד רוצה שיהיה לו רע בחיים. איך נגיד, תראה, הוא הולך נופל, ישר תרים אותו. לא, שלא תקבל מכה, שלא יפגעו בך, ישר, כאילו, תן לו את הכבוד, ישר. נגיד הוא רוצה משהו, נגיד לו, כן, כן, מה אתה רוצה כך? ישר תן לו את הכבוד. הוא ידפק בסוף. ככל שאתה מרגיל אותו יותר, שחייב להיות מה שהוא רוצה, ככה בעצם אתה מפתח אצלו את הסבל העתידי. איך בעיה יכול לסבול אם הוא לא עכשיו שמגיע להכל? לכן תרגיל אותו מגיל קטן, שמה שהוא רוצה הוא מקבל, ושחייבים לאהוב אותו וזה וזה וזה. מה אתה עושה אבל למישהו כאילו מבוגר? מה? אותו דבר, אותו דבר. תגיד סתם, מה? בין חברים, לא, לא. חברים אתה לא רוצה שהם יסבלו. מה? תראה, הרב הוא כזה, אם אתה נותן למישהו כבוד, השאלה אם אתה נותן לו את זה ואתה מעביר לו תחושה שזה מחויב או שזה אפשרי. תראו, מצד האמת, אם בן אדם כבר הבין את עצמו, אז תן לו את התחושה שאתה נותן לו את זה ושזה מחויב, והוא לבד יסתדר עם זה שהוא יסבול אחר כך. אתה אל תעשה לו טובה, תרגזו טוב טוב. בעולם האמיתי, כשאתה מחמיא למישהו, עכשיו השאלה איך אתה מחמיא לו. אתה יכול להחמיא לו ולהגיד לו, אבל תזכור שאתה לא תלוי בזה, או להחמיא לו ולהגיד לו אתה תלוי בזה, להעביר לו את המסר של אתה תלוי בזה. נגיד, עכשיו, בעולם הלא אמיתי, כשאתה אוהב מישהו, אם אתה לא רוצה שיהיה לו רע, תמיד תיתן לו את התזכורת, תזכור שאתה לא תלוי בי. תזכור שאתה לא תלוי בי, זה בעולם הלא אמיתי. בעולם האמיתי, מה זה בעולם האמיתי? בעולם שבו אנשים כבר מבינים את עצמם. אז בסדר, תשחק את המשחק, תעמיד פנים שאוי ואבוי אם לא יאהבו אותי, ובסדר, ואני אעשה אבל אני אסתדר לבד אחר כך. כאילו לא צריך מראש כל דבר לתת תזכורת שזה אפשרי ולא מחויב. תבינו, אם אתה לא רוצה שמישהו יסבול, תן לו תחושה נגיד שאתה אוהב אותו, אבל תבינו, אבל אתה יודע, אתה גם, נגיד דוגמה, אתה בא למישהי, את יפה, עכשיו מה אתה בעצם הופך אותה לאומללה? כי עכשיו תתחיל לפחד מכל קמת, נגיד. זה משהו קורה, אז מה אתה עושה? בעתיד. אז מה אתה עושה? אני פשוט שמעתי, אני אמרת, אתה עושה. מה? הוא, כן. אני אפילו חושב, שמה שאני כאילו מסתכל בפייסבוס, אתה כאילו עושה שיעור. גם מה שאתה חושב, הכל. אתה צריכה שם של מחירות, שגם נכנסת לי... טוב, עכשיו אני מסביר כזה דבר עכשיו. מצד שני, אם אתה לא רוצה לפגוע בה, תגיד לה, את יפה איך שאת, או את מאוד יפה, אבל את בכל מקרה טובה, או משהו כזה. שהמצד אחד אתה נותן לה עוגן, את מצד אחד זה עוגן. עוגן, היא פחות תסבור, מצד שני, היא גם פחות נהנית מהמחמאה, כמרת, טוב, בכל מקרה אני, כאילו, מה זה... אז תגיד, בעולם אידיאלי, אתה אמור להעביר רק את המחויב. יש משחק, המשחק הזה אומר שהופכים אפשרי למחויב. אל תגיד תנאים, את יפה ואת מושלמת בגלל שאת יפה, בואי יבוא מה אם לא תהיה יפה. שתעניין עד הסוף. אה, שתסבול אחר כך, זה בסדר, זה כבר נסתדר. לא, כי היא צריכה לדעת לפתור את זה בעצמה. אלא מה, בעולם לא אידיאלי היא, אז אתה צריך להעביר את המסר, תקשיבי, את יפה, אבל טובה גם איך שעת וכו' וכו'. בסדר, הבנו? עכשיו. בכל מקרה, עכשיו, אם אתה נותן למישהו כבוד, ואתה כאילו מכבד אותו ואתה מעביר לו מסר שזה מחויב ולא אפשרי, זאת אומרת, אוי ואבוי, מה יקרה אם זה לא יקרה?
ואתה יכול במילים כאלה קטנות לדחוף, כן, נכון, אתה צודק, וכאילו אין הפך, מה שאתה רוצה חייב להיות, ככה אתה נותן לו את הכבוד, ואז מלא הוא יסבול יותר. בכל מקרה, ואנחנו נאמר, זה שכתוב ונקדש מכובדים דגים חודים ומכובדים, כי על ידי הכבוד, תסתכלו, כי על ידי הכבוד יוכל לגרום לו מיתה חס ושלום. אם אתה מקבל כבוד, זה יכול לגרום לך למות, בעיקרון. ואזי הוא נשקל במוזניים, אם חס ושלום יפגום בכבוד כחוט השערה, שלא יקבלו כמו שצריך, אזי חס ושלום כף חובה מכרעת. מה הכוונה? הכוונה כזאת. רבי נחמן אומר שיש מושג שנקרא, כשאתה מקבל כבוד, אסור לך לפגום בכבוד כחוט השערה. מה זאת אומרת לפגום בכבוד? שלא יקבלו כמו שצריך. מה הכוונה? כשאתה מקבל כבוד, אתה צריך לדעת לקבל כבוד. מה הכוונה לדעת לקבל כבוד? שכשמכבדים אותך, שאתה תזכור שזה אפשרי ולא מחויב, שכל תפיסת הטוב והרע תהיה בפרספקטיבה של וואלה, אבל זה לא מחויב. כי אני שמח שהוא פרגן לי, אבל זה לא מחויב. או ביותר עמוק, אני שמח שהוא פרגן לי, אבל אני לא באמת יודע כלום. או בפרספקטיבה נוספת, לא יותר עמוקה, פרספקטיבה הזאת, הוא לא פרגן לי, הוא פרגן לאלוהים שמתגלה דרכי, למציאות שמתגלה דרכי ונותן. להגיד שמשום לך תודה, הוא לא אמר לי תודה, אני בסך הכל שליח, הוא אמר למציאות תודה דרכי. נגיד שאתה עוזר למישהו, הוא אומר לך תודה, ואתה אומר, הוא לא אמר לי תודה, הוא אמר למציאות תודה. המציאות גרמה לי לעזור לו, והוא אמר למציאות תודה. אלא, בגלל שהוא ראה אותי, הוא דיבר אליו, הוא לא יודע איזה המציאות בכלל, הוא אומר, צריך להגיד לי תודה, כי הוא הפעיל אותי, כי זה מערכת אחת שמפעילה את כולנו, וזה מערכת אומרת לעצמה תודה, זה בכלל לא קשור אליי. אנחנו אומרים, אל תיקח את הכבוד באופן אישי. אבל בשורש היותר עמוק שלו זה נחשב לתובנה גדולה, אבל זה לא תובנה מאוד גדולה. התובנה היותר גדולה זה שאין טוב ורע בכלל. התובנה יותר גדולה, זהו, אמר לי כבוד, תודה רבה, זה מתוך טוב ורע, אבל בעמוק אני לא יודע כלום. לא יודע אם זה טוב, לא יודע אם זה רע, לא יודע מה אני רוצה, לא יודע שאני פה, לא יודע שום דבר. אם אני לא מגיב בכלל שקט נורמל, כמו להלבה. לא, אבל אתה לא אמור לא להגיב בכלל, כי אז אין חיים, בעיקרון. לא, באותו רגע שמישהו מפרגן. בעיקרון בתוכך אמורות להיות שתי פרספקטיבות, גם לשחק את המשחק, אם מישהו פוגע לך בכבוד, אתה יכול להיות נוקם ונותר. מי שמכיר ברבי נחמן, רבי נחמן אומר, אם מצאת תלמיד חכם שהוא נוקם ונותר כנחש, תלמד ממנו תורה. למה? תסביר את זה. מה זה אומר? זאת אומרת, אם אתה רואה תלמיד חכם, שאם מישהו פוגע בו ומוותר לו, אז אף זה אי אפשר ללמוד ממנו. זה כנראה עדיין לא יתחבר פה למשחק. אבל אם אתה רואה תלמיד חכם שכשמישהו פגע בו הוא נוקם ונותר והוא לא סולח לו והוא יזכור לו ברשום הפנקס והוא אין כלום, וואלה, והוא אף על פי כן יודע להסביר לך את הדברים, וואלה, אז הוא באמת גם... גם מבין שזה לא משנה, וגם בתוך המשנה. רק אם הוא יודע להסביר. אבל אז השאלה תהיה, אז איך אתה יודע אם הוא תמיד חכם או לא? כל פושע הוא נוקם ונותר. אתה יודע. אז אתה יכול להגיד, מהצד הזה, כל פושע הוא נוקם ונותר. אז איך אתה יודע אם הוא צדיק או לא צדיק? אבל בעיקרון, אם יש לך ספק אם מישהו צדיק או לא, אז אם הוא יותר מדי רחמן כזה, והכל אהבה וזה, ואם הוא לא מסוגל להרוג מישהו, הוא כאילו זה בעיה, בעיקרון. כי כאילו אם הוא לא מסוגל להיות לא טוב, אז הוא גם לא מסוגל להיות טוב, וכו' וכו' וכו'. זה משהו יפה. כי הוא לא מסוגל להכיל את רגשות, כי הוא לא מסוגל להכיל את רגשות האשם של עצמו, והוא לא מסוגל להכיל את החסרונות של עצמו, אז הוא מנסה להיות טוב כדי לברוח להם, כדי להגיד שהכל טוב. עכשיו, בכל מקרה, ברבי נחמן מסופר כזה דבר, הוא אמר כזה דבר, זה במקום אחר, הוא אמר ככה. כל הצדיקים, כל צדיק יש לו את המומחיות שלו. הוא אומר לי, יש מומחיות של ענווה. למה? הוא אומר להם, אין ענווה, ואני, יש לי ענווה בשבילם. אני, יש לי את הענווה של האחרים. הוא אומר, מה זה ענווה? ענווה זה לחשוב שאתה כלום. והוא אומר, אני חושב שהם כלום, ולכן אני כאילו עושה את, אני כאילו, יש לי את הענווה שלהם. זאת אומרת, ענווה זה לחשוב שאתה כלום, ובגלל שאני חושב שהם כלום, בגלל שאני חושב שכולם כלום, לכן בעצם אני כאילו, יש לי את הענווה שלהם. אבל אז אמר בהפוך על הפוך, כאילו, אתה אומר, אוקיי, אבל אז הוא אמר הפוך על הפוך, הוא אמר, כן, אבל מי אתם חושבים, אבל גם כשאני חושב שהם כלום, אני חושב שאני כלום יותר גדול. כאילו, אתה יודע, כלום במובן ההפוך, כאילו, כלום זה בכלל כבוד, אני חושב שאתה כלום, אני הכלום של הכלום, כאילו, אני המהות של המהות, כי כלום זה מהות. להיות כלום של הכלום זה עוד יותר פנימי. בין כך ובין כך, רבי נחמן אומר עוד דבר, שלמות הענווה, כשאתה מסוגל להגיד, יש לי ענווה. הרי מה אומרים, כאילו, מה בן אמר, יש לי ענווה? כאילו, מה זה גאווה זאת, שהוא חושב שיש לו ענווה. אבל לצורך העניין, כאילו רבי נחמן אומר שאתה צריך להגיע למצב שאתה כל כך כלום, ואת כדי עכשיו אומרים, גם יש לי ענווה, מה הבעיה בזה? כאילו, זה כאילו סוג של דבר היפוכו. ענווה זה כבוד, אבל...
לא, ענווה זה כאילו אני לא מחפש כבוד, זה כאילו כמו שמישהו אומר, אתה יודע, אני לא מחפש כבוד, אתה יודע, אני כל כך, כאילו, יש לי ערך שלי, אני צנוע, כמו שאתה הולך ברחוב אחי, זה אני האיש הכי צנוע בעולם. למה אתה צריך להכריז על זה? כן, אבל אני אומר, צניעות אמיתית זה שאתה מסוגל להגיד, תבינו, יש אנשים, שאם אתה בא ומכבד אותו, אומר לך, לא, אל תכבד אותי, אל תכבד אותי. אז הוא אומר, רגע, למה, מה? הוא אומר לך, אני לא רוצה שיהיה לי גאווה. אתה אומר, רוצה שיהיה לך גאווה, את מי אתה מנסה לעבוד? יש בן אדם, נגיד, שאתה בא ולא מכבד אותו, אומר לך, למה אתה לא מכבד אותי? אומר לך, מה, אתה רוצה שיהיה לך כבוד? אומר לך, כן. מה הבעיה בזה? עכשיו, אלא מה, שזה מסוכן, זה יכול להרוג אותך, אבל אם אתה כבר כלום, אז אתה יכול להשתתף במשחק. כן, זה לא שאתה יכול גם שיהיה לך כבוד. איך זה קשור למה שאמרנו קודם? כי איש מכירות טוב, הוא כזה שאין לו חיסרון, מה פעם פיכן הוא רוצה את הכסף? איך זה קשור למה שאמרנו עוד אחד קודם? שאיש טוב הוא זה שלא מבדיל בין דבר להיפוכו, מה פעם פיכן שרוצה שיהיה רק טוב ולא רע? יודע מה שהתחבר? מה זה הכבוד? והכל אותו דבר, מה זה הכבוד? אמרנו שאתה כלום ואתה רוצה כבוד. שאתה יודע לקבל אותו איך צריך. מה דיברנו אחד לפני? על המחירות. מה דיברנו אחרות? שאתה לא צריך כלום, אף על פי כן אתה רוצה את הכסף. מה דיברנו עוד אחד לפני כן? שאין הבדל מדבר דיבורו, אף על פי כן אתה רוצה טוב ולא רע. זה אותו מבנה שהולך דרך כל הרעיונות בכל הנושאים. אתה הבנת? כן. מה הבנת? זה בעצם פתאום נראה לי הכי הגיוני כזה. נגיד מישהו הכי טוב בתחומו, אז כאילו כולם אומרים, אתה הכי טוב בתחומך, אז אתה לא אמור להצהיר על זה, אבל לא, אבל יכול להיות שאתה הכי טוב בתחומך, ואתה אומר, אני הכי טוב בתחומי, כי זה באמת במקרה נכון. נגיד זה שהוא צנוע, הוא באמת יודע שהוא צנוע, אז הוא יכול להגיד שהוא צנוע. אבל אז הוא יכול להתגאות בזה שהוא צנוע. כי זאת האמת, זה לא שהוא עכשיו, הוא לא מתגאה. אם אתה באמת כלום, אז אין לך בעיה להגיד שאתה כלום. כאילו רובוט, אין לו בעיה להגיד, אני הרובוט הכי חכם, כי הוא רובוט. הבן אדם שמנסה להרגיש שהוא רובוט, שמנסה להרגיש שהוא כלום, הוא לא יגיד, אני הכי חכם, כי זה גורם לו עכשיו שהוא משהו ולא רובוט. אבל רובוט, רובוט יכול להגיד לך, אני הכי חכם, ועדיין הוא בתחושה של רובוט. כאילו, עדיין באין תחושה של זה. אם אתה באמת הפכת להיות כלום, למה אתה מנסה לברוח מהמשהו? זה כולל לי הרי קרישנה. אם אתה באמת הפכת להיות כלום, למה אתה בורח מהמשהו? אם באמת אין הבדל, למה אתה בורח מההבדל? אם באמת זה לא משנה, אז למה אתה כל הזמן אומר שזה לא משנה? לך לא משנה, אמרנו זה לא משנה, נכון? לך לשם. זה לא משנה, נכון? לך לשם. זה לא משנה. אם מישהו אומר לך, אתה חכם. אמר לו, אתה לא מספיק חכם להבין את זה. אמר לו, אתה חושב שאני חכם? אתה עוד לא יודע מה זה חכם בכלל. זה ביזוי. נגיד על אלוהים, אומרים שאפילו להגיד שהוא חכם זה ביזוי. כי הוא חכם, אבל לא בחוכמה שלך. מה שאתה חושב חכם, הוא חכם, אבל משהו אחר. ואם אתה אומר... אתה מבזה את אלוהים, כי אם אתה אומר, כי אם אתה אומר על אלוהים שהוא חכם, זה כמו להגיד, אני המשוגע חושב שהוא חכם, אז זה מבזה אותו. כאילו אתה יותר חכם. כדי לדעת שהוא חכם, זה כאילו בסטנדרטים שלך הוא חכם. אתה חושב שהוא באמת חכם בסטנדרטים שלך, אתה חושב בכלל שיש קשר בין המערכות? זה בכלל מערכת אחרת. אבל מה הבנת שאני אמרתי קודם? אבל איך אפשר לענות בלי לפגוע בבן אדם? תגיד לו תודה. גם אתה חכם. תגיד לו, אני שמח שהבנת את זה. רק חכם יכול לראות את זה. תגיד לו, אתה יותר חכם ממני אם אתה מבין את זה. תודה. אוקיי, אבל מה אתה הבנת, אבל מה אתה הבנת שאני אמרתי קודם? איזה עמוד? על החיבור של הרעיונות. אתה ראית את החיבור?